כן, והאומן והצייר אברהם פסו מציג עכשיו תערוכת יחיד מיצירותיו בגלריה זיסמן ושמה בראותו. ציורים ענקיים של טבע, נוף ודיוקנאות. שלום לך אברהם פסו. שלום וערב טוב. ובכן, אני רק פשוט שומע את האולפן באוזנייה. אני מבקש מהקונטרול, תודה רבה לכם. ובכן, שלום לך אברהם פסו. שלום וערב טוב שוב. ובכן, ספר לנו קצת על האומנות. אני מבין שאנחנו מדברים על ציורים גדולים מאוד מאוד. ראיתי את חלקם ששלחת לי, והם מאוד מאוד מביעים בעצם הגודל שלהם, נכון? כן, זה פורמטים גדולים. אני החלטתי להתמודד אחרי מעל 20 שנה עם פורטרט של עצמי. במשך 20 שנה אפשר לומר שהקפאתי את התהליך הזה, כי לא נראיתי מספיק אטרקטיבי לעצמי. ובהגיל לגיל 53 הבנתי שעכשיו אני נראה לי יותר מעניין. כן, באמת, רמברנדט צייר את עצמו יותר מ-50 פעמים, נכון? מה מיוחד בפורטרט העצמי? יש משהו בסוג של חשיפה. ברגע שאתה מצייר את עצמך, למעשה זה כמו לצלם את עצמך, זה כמו לראות את עצמך במראה. אנחנו גם רואים עצים תוך כדי... נכון, התערוכה אני מדגיש גם זה חלק מהתערוכה. בתערוכה אני מדגיש גם שזה פורטרטים של עצים גם. כן. ובמכוון אני קראתי להם פורטרטים ולא ציורי טבע. כי למעשה בשבילי עץ או אדם, ברגע שהוא בתקריב מאוד גדול, הוא סוג של פורטרט. כן. והפורמט היה חשוב לי כי אמרתי לעצמי, או חשבתי, שבגודל מאוד גדול אין מקום להסתיר דברים. הכל חשוף. כי כשאתה עומד מול מראה מאוד קרוב ומסתכל על הפנים של עצמך, אז נוצר אפקט כפול. א', זה נראה כמו לנדסקייפ, טבע דומם לכל דבר. מצד שני זה דבר חי, זה דבר נושם, והעצים אותו דבר, ויש גם משהו נוסף במראה שהוא הופך את הדמות, את ימין לשמאל. כן. ולמעשה נבע מהציור הראשון סוג של הבנה שאנחנו אף פעם לא רואים את עצמנו. כשאנחנו מסתכלים במראה אנחנו רואים למעשה דמות אחרת במובן מסוים. נכון, כי שני החלקים מתחלפים, ואנחנו רואים את הציורים האלה, הציורים תערוכת יחיד, שהתערוכת היחיד הזאת נקראת בראותו, נכון? כן. מוצגים בגלריה זיסמן בלוונטין 28 בתל אביב. התערוכה כבר נפתחה? התערוכה נפתחה ביום חמישי, זה היה מדהים, וחשוב לציין שהוצאנו משהו מאוד מיוחד בתערוכה הזו, זה סוג של עיתון למעשה. כן. שאם רואים את זה, זה עיתון במקום קטלוג. ברור. היה משהו שמצא חן בעינינו בפורמט הזה, שידפדפו בו כמו בעיתון, וישליכו אותו לאחר מכן אין בעיה. תרומה לעיתונים שנסגרים. כן, האחרים שנסגרים. תודה רבה, והרבה הצלחה בתערוכה החדשה. תודה רבה וערב טוב.